אתה מנגן על כל הפסנתר. ככה. כן. בוא נראה. הנה. מנגן. רואים אותך? כן. כן, נראה. אם תתקרב טיפה. למה? יפה. עוד נשוב, הוא לא מוותר. היי. ותתקרב קצת לפסנתר, שיראו את הפנים שלך. כן, עכשיו תדליק. זה כבר מודלק. יאללה. רגע. אני צריך עוד יותר לצד. מעולה. מוכן! לא מצחיק. מושלם, פשוט מושלם. האור! אבל לדעתי אתה יכול גם להמשיך, כאילו. האור. אפשר לעלות. רגע. האור! למה? לא לצעוק. אבל למה? כן! מגיע לתקרה. אתה כמעט מגיע לתקרה. אבל אמא, לבוא. לאן? אני פה. בבקשה. לא בטוסי. יייט! להצטלם ביחד? אוקיי, זהו, זה מספיק. זה מסוגלה. יצא ביחד? להצטלם? וואו!